יא אללה, איזה דמות, איזה דמות. חכה דקה, ניקיטה מתקשר אליי, מה הגאון? מה? אתה לא אני רציני, אחי, לא רציני. אני מקליט עם ירון, אז דבר מהר ניקיטה. לקחת דרוגוס, יא מניאק. מה? פאק, אופס! זה על הסנייפרית, אז... לא משנה, תבחר כבר את הדרוגוס. אבל זה רק שתדע את המספרים טוב, אני גם ממש טוב. תדע. טוב, אני רמה 5. כן, יומו. ירון גבר מול לאון גיימר. פיש מרקט. יאללה, אתה יודע, יש דבר כזה שנקרא חולצה ויש דבר כזה שנקרא מכנסיים. אם משלבים ביניהם זה או חולניים או שזה מכנה חולצ... טוב. בום. אני וואי, הולך כמה לקרוע נתתם אותך. כמה נתתם דרגות? אוקיי, זה ההנגשה, אוקיי. טם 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 תדצן דססים ונבוא תדשה. טוב, אני אעזוב כאן כי אני רוצה לצלוף בך. למה אי אפשר לרוץ מהר איתך? עצלנית. ואיפה אתה שתקיני? מה יש? אחי, מלחמה זה לא הפתרון. איזה מפחיד זה היה. מה זה היה עכשיו? איך השתגרתי לכאן? וואו, חרבתי אותך? לא. פאק! הרוג אותי. פאק. איה, לא, ירון, אל תהיה חרא. רגע, מה? הרגנו אחד השני. יש! 3-1. To see you, to the hell.